בום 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 בום, הייתי נותנת לכם לשמוע. לא יודע. מה זה אתה לא יודע? אתה מתרגש? לא. רגע, אנחנו אבל טעינו, ליטל המורה, לא טעינו, אנחנו לא התבלבלנו בילד? לא התבלבלנו בילד? לא. בטוח? כן. טוב, אוקיי. אז בואו נראה למה ליעד מקבל תעודת הערכה. ליעד, אנו גאות להעניק לך תעודה זו כאות הערכה על ההצלחה במאמציך לנהוג על פי הכללים הנהוגים בבית הספר בכלל ובכיתה בפרט. כמו כן, על רצינותך ושקדנותך בתחום הלימודי. עליך נאמר, הזורעים בדמעה ברינם יקצורו. כל הכבוד ליעד. אוקיי, כיתה ד', יש לנו עוד הפתעה. כיתה ד', מאור. מתרגשת? לא יודע. אוקיי. את יודעת למה את מקבלת תעודת הערכה, מאור? לא. אז בואו נספר לך. מאור, אנו גאות להעניק לך תעודה זו כאות הערכה על השתדלותך בדרך להצלחה. הגשת מטלה אותה הכנת בכוחות עצמך. עזרי והמציא כוח להמשיך בדרך זו. אני מאמינה בך. לאחרונה ניכר שאת משתלבת בין בנות הכיתה. יגעת ומצאת, תאמיני. כל הכבוד מאוד. ובכיתה ה' יש לנו דרור. דרור יקירה, את יודעת למה את מקבלת תעודה? לא. אז אולי את לא צריכה להיות פה. מה נראה? לא יודע. אתם חושבים שמגיע לדרור? כן! גם אני חושבת. דרור, אנו גאות להעניק לך תעודה זו כאות הערכה על רצינותך ושקדנותך בלימודים, וכן על נועם הליכותייך ותרומתך הרבה לחברת הילדים בכיתה. בך מתקיים הפסוק, יפה תלמוד תורה עם דרך ארץ. מי ייתן ותתמידי בדרך זו. כל הכבוד. כיתה ו', דוד. דוד, אתה יודע למה אתה מקבל תעודה? על השתתפותי עם החברים. יפה. אז המורה כנראה גם מכינה אותך. בואו נראה. אנו גאות להעניק לך תעודה זו כאות הערכה על ניסיונותיך החוזרים והנשניים לקחת חלק בפעילות הכיתתית והחברתית ולהשתלב בין החברים. המשך כך ותצליח אף יותר. כתוב, יגעת ומצאת, תאמין. מי ייתן ותתמיד בדרך זו. וכעת, לא, בואי, תצטרפי. גם לך תגיע תעודת הערכה. וכעת, לחינוך הגופני, למצטיינים שלנו, אני הפעם מזמינה הפוך. איתי מכיתה ו'. דרור, מה עשית? סגר דילים עם כל המורים? טוב, נראה לי ככה, בבקשה. על
אלמוג יעקב, כיתה ד'. יניר, כיתה ד'. כיתה ג' לוי אושר. כיתה ג' מיכאל בן שמחון. דן בכיתה ב'. נפלי כיתה ב'. ניצן מכיתה א'. שגיא מכיתה א'. עידו מכיתה א'. מכיתה א' נבחרת. ושקד בן סעדון. טוב, אני רוצה לספר לכם מה כתב המורה לספורט, המורה לחינוך גופני. כל התלמידים האלו הם מהווים דוגמה בשיעורי החינוך הגופני, מתמידים, והיחס למקצוע שלהם הוא יחס מדהים. מוטיבציה שלכם רבה מאוד, עוזרים לחברים בשיעורים, כל הכבוד. זה אומר, זה לא חייב להיות הכי טוב בריצה או בכדורגל, אלא פשוט בעזרה לחברים בהתנהגות הולמת. כל הכבוד, יישר כוח. זה הנבחרת שלנו לחודש הזה. תודה רבה. ואנחנו רוצים